בוקר טוב לכולם. היום יום שלישי נראה לי, או רביעי, והחלטתי שנמאס לי שיש מה לעשן אצלי, וכל פעם הוא לא קם ואני קמה לפניו. אז משעמם לי. עכשיו אני לא יכולה סתם ככה לצאת לאנשהו, להשאיר אותו בבית שלי לבד, שהוא פתאום מתעורר, מסוכן, זה לא בטיחותי. כולה ילד בן 12. אז אני הולכת להעיר אותו בדרך לא מקורית. טוב, בואו נתחיל.